זה היום העמוס ביותר בנתב"ג מאז 7 באוקטובר. גם בסוף השבוע הזה נרשמו בנתב"ג שינויים וביטולים ולא מעט בלבול, טיסות רבות בוטלו, ועדיין הגיעו לכאן היום קרוב ל-58 אלף איש ב-350 טיסות. המילה חזרה לשגרה הייתה גדולה וכבדה, אבל אכן הגיע הזמן שבאמת אנשים יחליטו שהנה הגיעו החגים, אפשר קצת לצאת, ואני חושב שמי שבא לפה ורואה את התנועה זה גם עושה לו קצת ביטחון שהנה, עובדים, הכל בסדר, אפשר לטוס. הלחץ עושה את שלו. נוסעים רבים הגיעו לשדה בתקווה שהטיסה תצא אל הפועל, רבים עדיין חוששים מביטולים בשיא העונה בימים הקרובים. היה את הלחץ שזה יתבטל. אבל בסוף אנחנו טסים. עקבנו אחרי החדשות, גם התלבטנו באיזה חברת תעופה לנסוע. אז אנחנו באמת ערוכים לכל העומסים האלה, אבל אנחנו כן מציינים בפני הנוסעים להגיע 3-4 שעות לפני, עד דלפקים פתוחים, וגם בכדי שתהיה נינוחות. בכל זאת נוסעים כשמגיעים לנתב"ג מאוד מאוד לחוצים, אז באמת שתהיה איזושהי נינוחות, יסיימו את הכל ויוכלו להמשיך הלאה לדיוטי פרי. כדאי להבין את המספרים, לפני שנה פעלו כאן כמעט 140 חברות תעופה, אחרי 7 באוקטובר 3 ישראליות ועוד 6 זרות, סך הכל 9. כבר חזרנו ל-60 חברות תעופה, אבל שוב בימים האחרונים לאור המתיחות ירדנו ל-45 חברות תעופה בלבד שפועלות בנתב"ג. רצינו קצת לצאת מהארץ ולראות דברים חדשים, לחוות חוויות חדשות, להתברר, אבל עם כל הקושי שעדיין נמצאים חטופים והמצב הפוליטי לא טוב, אז אני נוסע גם עם קצת קושי וצער, יש אנשים שלא ראו כבר אור יום כבר חצי שנה. חברות רבות הודיעו כי לא יגיעו לישראל, מלוט הפולנית דרך אוסטריה, נרליינס וסוויס, אבל גם חברות שאמורות היו כבר לחזור ושוב דחו, את יונייטד האמריקנית שביטלה עד סוף החודש, וגם אר קנדה שהחליטה לבטל את כל טיסותיה עד יולי, וזו כמובן רק רשימה חלקית. חוזרים לשגרה, אבל עדיין. זה קצת אמביוולנטי. קשה נפשית לנסוע במצב הזה, כן. אני מרגישה לא נוח כל כך. כי אנחנו עם באבל, אנחנו עם בכאבים, ואנשים לא ישמחו בחג, יש הרבה משפחות. זה שאנחנו קמים ויש לנו את הזכות וניצלנו מהמאורעות האלה. וביציאת מצרים הזאת, לאן בכל זאת אנחנו טסים? בעיקר קרוב, יוון, קפריסין, וגם מדינות כמו בולגריה, רומניה, הונגריה וצ'כיה, כאלה שאוהדות את ישראל. גם ארצות הברית על המפה בגלל חופשת הפסח הארוכה, אבל הבעיה רק אל על פועלת בקווים, החברות האמריקניות לא יחזרו בקרוב. זה כיף לראות שאנשים יוצאים מהארץ קצת וזה והכל, ושיש חברות שמסיעות, כי כאילו מהחדשות ממש חושבים שאין אף אחד שנוסע וממש מפחיד וזה, אז זה כיף לראות שדווקא שגרה. חברות התעופה לא אוהבות את אי הוודאות בישראל, תגובות על הפעילות האיראנית ותגובות נגד נוספות אפשריות, ולכן השאלה הגדולה היא לאור המצב, האם הביטולים ילכו ויתרחבו, או שאולי אנחנו בדרך לסוג של שגרה, גם בשער הראשי של מדינת ישראל. יש לפני הנסיעה? לא. לא? אתה קול.